התחושה שהחלב הביא לי. אבל אם היית כל כך ממוקד, גם לא היית הולך בסוף לשתות חלב. כי אם היית ממוקד, אני לא רוצה את החלב, אני רוצה את התחושה שהוא הביא לי, ואז היית הולך עוד צעד אחד קדימה, היית מגיע למסקנה שכבר יש לך עכשיו את התחושה שאתה רוצה בסוף, אז לא היית הולך לשתות חלב. בזכות זה שאתה מטעה את עצמך, ואתה אומר, אני רוצה לשתות חלב, ואתה לא אומר, אני רוצה להיות מושר, בזכות זה יש עולם. כי אם אתה תהיה ממוקד תמיד עד הסוף מה אתה באמת רוצה, אתה לא תעשה שום דבר. מה אמרנו קודם? תתרכז, מה אמרנו קודם? על הקטע של החלב, אתה זוכר את ההקשר? אני רוצה את התחושה שהחלב מביא לי, אני מודע לזה. עד כאן זה עוד הגיוני. אבל אם אתה תהיה ממוקד רק על זה, בוא נגיד שאתה בן אדם, 24 שעות ביום אתה ממוקד בזה במה שאתה באמת רוצה. זאת אומרת, אני באמת רוצה להיות מאושר, אני ממוקד רק בזה. מה יקרה לך בשלב הבא? אתה תהיה ממוקד בשורש של הרצון להיות מאושר. ובשורש של הרצון להיות מאושר, כבר יש לך את ההשתוות. אם אתה תלך כאילו עוד כמה צדיק, אם אתה כל כולך, אם כל התודעה שלך תהיה, כאילו תיקח את התודעה, תסרחם אותה עם התת מודע. אני רוצה לשתות חלב, כי אני רוצה להיות מאושר. נגיד שמעכשיו כל פעם שאתה אומר אני רוצה לשתות חלב, אתה מתכוון אני רוצה להיות מאושר. בסדר? עכשיו, בוא נניח שהצלחת להגיע לרמת תודעה כזאת. מה אני עושה עכשיו רוצה מושר? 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 כל דבר שאני עושה. כן, כן, אבל מה יקרה? אבל אם אתה תהיה מאוד ממוקד בתכלית של מה שאתה עושה, אז בסוף אתה תגיד, ולמה אני רוצה להיות מושר? אז אתה תתבונן עוד עמוק, עוד עמוק, עוד עמוק, אתה תבין שאין הבדל בכלל בין אושר לסבל. ואז אם אתה תהיה כל כך ממוקד, אז אתה גם לא תלך לשתות חלב. תאמין, בזכות זה שאתה מצומצ... בזכות זה שאתה לא משתמש בשכל שלך עד הסוף, יש חיים. בזכות זה יש לך את השכל שלנו. כי אם אתה תשתמש בשכל שלך עד הסוף, אתה תגיד, עד שאני לא מבין עד הסוף, אני לא עושה. אז אתה תבין עד הסוף ותראה שאין טעם, כי זה אחד. אין טעם, אין טעם. לעשות משהו. אין הפרדות, זה אחדות, אחד. זה אחד בחיים, אבל אם אתה תתבונן... נכון, כי מה אמרתי הרבה פעמים, אשתו בחור הוכחה. לא אמרתי את זה כמה פעמים? כן, זה גישה גישות, הנה, ועכשיו הוא בחור עוד יותר חכם, שהוא חושב שזה הגישות. אבל הוא חושב שזה הגישות, כי הוא חכם בחוכמה שלו. אבל הוא חכם בחוכמה עוד יותר גדולה, הנה, והוא אומר לו, לא אדיש. הוא אומר לו, אני מודע, כי אתה אומר שהוא אדיש. אבל לך לא, הוא לא אדיש לכך שאין תכלית. אתה אדיש לכך שאתה תחליט. זה לא אדיש, לא, זה לא אדיש בלי מודעות. סתם, זה לא משנה, זה לא משנה. בוא נתקדם. מה שזה אומר, שאם השכל... זה לא משנה, עזוב, זה לא משנה על דרות. אני רק בא להגיד בקו הכללי. אם בן אדם יהיה ממוקד בתכלית עד הסוף, הוא לא ימצא שום תכלית. ואז מה שיקרה לו, זה שהוא יתחיל לעשות דברים בלי תכלית. אז למה שהוא יתחיל לעשות דברים בלי תכלית אם אין שום תכלית? למה יש נפרדות? למה לא? אבל למה כן? אבל למה כן? טוב, הבנו? למה? מה? על מה? אז למה יש נפרדות? כמו שגברים בלי תכלית? תשובה, יש תכלית, אבל גם לתכלית, אין לתכלית באמת. תשובה, תשובה, תשובה. לשאלה למה יש נפרדות, אין תשובה מוגדרת. כי כל תשובה שאני אתן לך, תשאלי, ולמה זה ככה? ולמה זה ככה? אבל התשובה האמיתית היא, שאם אתה תלך עם הספר שלך עד הסוף, אז אתה כבר לא תשאל למה אני עושה דברים בלי תכלית, כי לא תעשה שאלה. כי אתה תעשה אותה מהמקום שאומר שאין הבדל בין דבר להיפוכו. כשאתה חושב שיש הבדל, אז אתה אומר, אם הוא יהיה באחדות, למה שהוא יעשה נפרדות? אבל כשאתה באחדות, אתה לא שואל אם אני באחדות למה אני עושה נפרדות, כי זה אחדות אצלך. הבנת את הנקודה הזאת? כן. מה הבנת? זה סתם, עלה לי כאילו... סתם בדמיון שלי, עלה לי כאילו... עלה לי כאילו אבל אם אתה חווה אחרת את הפיזיקה, אבל אם אתה חווה אחרת את הפיזיקה, זה השינוי הפיזיקלי הכי גדול. כי אם נגיד ישתנו חוקי הטבע, מעכשיו הכסף יצמח על העצים. ויש חוק פיזיקלי חדש. אבל יש מצב שאתה חווה אחרת את חוקי הפיזיקה. זה שינוי חוקי הפיזיקה, לא לצורה מולה.
מוכן לזה, אבל יש לך תחושה, אני פתקום בימים האחרונים לדמיין, זה ממש כאילו אני בסיג של איזה חלום. כאילו אני בחלום של עצמי. כאילו יש איזה, אני לא יודע פתאום מחשבו, אבל כאילו הכל מחשבה, כאילו זה סופטוור. כאילו זה תוכנה הכל, והתוכנה... כאילו אתה במטריקס. כן, משהו כזה, משהו כזה. קשה לי להגדיר את זה. אבל כשאתה במטריקס אתה גם הצד של למעלה, אתה גם כל הצדדים. וזה החידוש. ובגלל זה אומרים, התאווה הקדוש ברוך הוא מהזאת דירה בתחתונים, הוא מתאווה, הוא לא רוצה כלום, הוא רק התאווה? לא, זה משחקי מילים של הרבנים. התאווה ורצה זה אותו דבר. יש משפט שאומר, הוא רצה. הוא לא התאווה, הוא רק רצה. התאווה ורצה זה אותו דבר, מה ההבדל? זה רק משחקי מילים, אבל אני אסביר עוד פעם. כשאתה לא אלוהים, אז אתה שואל, למה אלוהים ברא את העולם? אם הכל היה טוב, למה הוא ברא את העולם? כמו שיש כאלה מלא אומרים לי. אם אתה כל יכול, למה אתה משהו רוצה כסף על הספר? אז אמרתי גם, אני כל יכול, והכל טוב לי, אני גם לא אסביר לך. כן, אבל עכשיו אני אסביר את זה עוד פעם. אבל עכשיו אני אסביר את זה עוד פעם. מהצד שאתה לא אלוהים, אתה אומר, תראה, אלוהים הזה זה נוכל. אם באמת הכל טוב לו, למה הוא עושה דברים? בסדר, אז הוא נוכל, ואתה חי בעולם שלו, ואתה צריך להסתדר איתו. אבל אם אתה הופך להיות אלוהים, אז אתה לא שואל למה אני עושה. כי יש לך כבר, כי אתה עושה מתוך הפרספקטיבה של האלוהים. זה מה שרבי נחמן הסביר. שצריך להוציא מכוח אל הפועל. צריך לעשות. אבל צריך שהעשייה תהיה מתוך המקום של האין עשייה. כשתקשר את אחרי הבריאה ללפני הבריאה, עכשיו תעשה. תזכה לקטוריזם. זאת אומרת, תעשה, לא, אבל הם אמרו, כן, אבל איך? כולם אמרו את זה לפניי. כולם אומרים את זה. השאלה היא איך? אבל איך אני יכול לעשות ללא לעשות? איך? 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 מה? צריך להוציא מכוח אל הפועל. שם כתוב את זה בצורה יותר קיצונית. כן, כן, תסתכל. תורה שם דיבר אולי. זאת אומרת, יש משהו שצריך? יש מלא דברים שצריך. בליקוטי מוהר"ן מלא דברים שצריך. רבי נחמן אמר שצריכים די כאן להוציא מכוח אל הפועל את כל הרצונות והכיסופים. אבל זה רק אחרי שחיברת את היד החזקה ליד הגדולה, רק אחרי שחיברת את האצבעות, עכשיו תעשה יד פותח את ידיך. קודם כל שיהיה לך אחדות הידיים, שכאילו שאתה באין הבדל בין לפני לאחרי, ומתוך האין הבדל בין לפני לאחרי, עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. רגע, זה אומר, לא אתך לשקר? מה? לא אתך לשקר? שקר. מה לפני זה? מה? אמרת, אחרי שאתה... לא, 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 עכשיו זה לא, עכשיו רבי נחמן עכשיו תתרצו. רבי נחמן כתב שלפני שאתה מוציא מכוח אל הפועל, לפני כן תבין שאין הבדל בין הכוח לפועל. לפני שאתה עושה משהו, תבין שאין הבדל אם אתה עושה אותו או לא. אבל אני משנה את זה, אני לא אומר לפני שאתה עושה, אני אומר תוך כדי שאתה עושה. תוך כדי שאתה עושה, תבין שאין הבדל בין אם אתה עושה ללא עושה, כאילו במקביל. זה אותו דבר, אבל זה בניסוח זה שונה. זה משנה את המוטיבציה שלך. זה משנה את המוטיבציה שלך. זה נותן לך הרבה יותר מוטיבציה. ידעתי למה? כי היא תמתה שאני אגיד לה, אני מוריד את המוטיבציה. אבל למה זה נותן את המוטיבציה? כי אם, למה לפעמים לבן אדם אין לו מוטיבציה? כי הוא אומר, זה לא ייתן לי שום דבר. למה לבן אדם אין מוטיבציה? כי הוא אומר, זה לא ייתן לי שום דבר. אבל אם אתה מבין שזה לא ייתן לך שום דבר, ובכל זאת אתה עושה, זאת אומרת שמבחינתך, גם אם זה לא ייתן לך שום דבר, יש לך מוטיבציה. הבנת? למה לבן אדם אין מוטיבציה? כי הוא אומר, עזוב, מה זה ייתן לי? אבל אם מתוך מקום שאתה מבין ששום דבר לא נותן לך, בכל זאת אתה עושה, אז עכשיו יכול להיות לך מוטיבציה אינסופית. ואם בא לך מחשבה שאומרת לך, כן, אבל זה לא נותן שום דבר, זה כבר לא מאיים עליך, כי אתה כבר, כי עוד לפני שהתחלת לעסוק בך, אז זה לא נותן שום דבר. מה הבנת? גם את תכף תסבירי. לא חשבת על זה, אה? ולכן המשחק של החיים הופך להיות הרבה יותר יפה כשאתה מבין שהוא לא מעניין. זאת אומרת, אם אתה חושב שאתה חייב להגיע לאיפשהו, זה מדכא אותך ואתה כוח ללכת לשם. אבל אם אתה מבין שלא יקרה שום דבר אם לא תלך לשם, אז אם אתה הולך לשם, אתה רק בשביל הכיף. אם אתה חושב, אני חייב לעשות משהו, אין לי עצבים לעשות אותו, למה? כי אתה מרגיש קלו. אבל אם אתה מבין שלא משנה מה יקרה זה טוב, אז ומתוך המקום הזה אתה עכשיו אומר, עכשיו אני רוצה לעשות, עכשיו אתה יכול כל כולך להיכנס לזה, ואתה לא מרגיש צמצום, כי אתה עושה את זה מתוך המקום של האין סוף. אתה יכול להתמקד עד הסוף לחיים, כאילו אתה יכול את כל החיים, עד הקצה האחרון שלהם, הכל. איך? כי אתה לא,
כי אתה לא נאחז בהם. כי אם היית נאחז בהם, היית מפחד לאחז. כאילו אם היית...